60 שניות וים של תובנות. עורך ומפיק יוג'י גבאי. שלום, כאן חנה גולדברג. כשאני כותבת שיר, אני מביטה פנימה. המוקשים הכי מפריעים לי בכתיבה זה אחד, המודעות לכך שאני כותבת שיר. ההתעסקות במה יצא לי. ככל שאני יותר מתעסקת בזה, השיר יצא פחות אותנטי, פחות נוגע, יותר מניפולטיבי. המוקש השני שנורא מפריע, בעיקר לכותבים צעירים, זה המבקר הזה שיושב לאנשים בראש. המבקר הזה הוא חשוב, אבל הוא מאוד מפריע בשלב של הכתיבה עצמה. בשלב של הכתיבה עצמה אני לא עסוקה בשום ביקורת עצמית. הביקורת נכנסת רק אחר כך. אלה היו 60 שניות על